עכשיו אני מבקש רגע מהם קצת יותר שקט, אבל תגידו לכם רגע. עכשיו, טיפה השנייה, תראו את הווליום, אני אשמח. תודה רבה, תנו לי שתי דקות, אני מבטיח לכם. אני מסתפק להציג את תמי, תמי שעובדת הדיקנית של מדעי החברה, מי שבסופו של יום עוזרת לנו המון באירוע הזה ובשיתוף של אגודת הסטודנטים ושל הנציגים הפעילים בפקולטה ושל הפקולטה למדעי החברה שעוזרת לנו המון, וגם האירועים של המוזיקה שאתם רואים פה בהפסקות, וגם היום הוא הרבה בתמיכה, בארגון ובשיתוף פעולה עם הפקולטה. אז אני מתכבד לתת לתמי כמה דקות לדבר, נדליק נרות ואז יהיה סוכניות לכל השאר. תודה רבה. תודה לב, שלום לכולם. אנחנו היום עומדים בהדלקת נר שני של חנוכה. חנוכה הוא חג האורות, ולנו כאן בפקולטה יש אור בעיניים כשאנחנו רואים ציבור כזה של סטודנטים וחברי סגל שמגיעים ומחייכים וחוגגים ביחד. לב אמר את הדבר אולי החשוב ביותר, וזה שאני חושבת שפה בפקולטה שיתוף הפעולה בין הסגל המנהלי האקדמי והסטודנטים הוא יוצא מן הכלל, ואנחנו באמת מקווים שאירועים מסוג זה ואחרים רק ילכו ויגדלו. אנחנו שמחים לחגוג ביחד, אנחנו רוצים לאחל לכולכם חג אורים שמח ושתהיה לנו שנה נהדרת. תודה לכולם. אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו.